Oh.
אוק נוסף, אלון נצר, נצרת עילית. Thank you.
חילוף בהפועל נצרת עילית. יוצא 11, יונתן לוי. נכנס 9, גל קעדבי. Thank you.
חוליו, בראו, לעודד, לעודד, אוסיאס! אורסי, לעודד! Thank you.
כובש השער קוקו בנג'מין. Come on, come on.
קדימה נצרת עילית, להתעורר, להתעורר. Thank you.
תדאג! אלה, אל תדאג! אלה, נפגוש אותך, אל תדאג, סניה! אני נפגוש אותך, אל תדאג! אני נפגוש אותך, סניה, אל תדאג! אני נפגוש אותך, אל תדאג! Thank you.
נמשיך. נכנסה טילים. Thank you.
אמיתי. חילוף והפועל כפר סבא יוצא 14, טריקו גטיון נכנס 17, סתיו נסיקובסקי.
כרטיס צהוב, קווין איינשטיין, כפר סבא. Thank you.
סבא, יוצא 95, קוקו בנג'מין, נכנס מספר 9, יאב אפריאט. חילוף גם בנצרת עילית, יוצא אוהד רבינוביץ', עדיין לא.